הלובי הווירטואלי של האקתון מיכל סלע, Safe at Home. בואו איתי לסיור קצר במתחמי החדשנות. במתחמי החדשנות תוכלו לבקר בביתני המיזמים השונים, שם תחשפו לרעיונות חדשים ומגוונים, לסטארט-אפים להצלת חיים של נשים בשבי האלימות. בביתנים תשוחחו בלייב עם ראשי הצוותים, תקראו מידע על המיזם ותחשפו לרשימת חברות וחברי הצוות הדרושים של המיזם. בין התאריכים, ה-18 עד ה-20 במאי, באפשרותכם לבחור להגיש מועמדות, להצטרף לצוות המיזם על ידי שליחת הפרטים האישיים שלכם לראש הצוות. לשם ביצוע פעולות אלו, יש לבחור ביתן ואז ללחוץ על האייקונים השונים בביתן. אם תרצו לאסוף חומרים מהביתנים ולשמור לעצמכם את פרטי הרעיונות השונים שקראתם, תוכלו לעשות זאת בלחיצה על האייקון המזוודה שמופיע בתכנים השונים בביתן. את תוכן המזוודה הדיגיטלית שלכם תוכלו למצוא בפרופיל שלכם תחת My Briefcase. על מנת להגיש מועמדות כחברי וחברות צוות במיזם, יש ללחוץ על האייקון Join This Team. ראש הצוות שבביתן יקבל את הפנייה יחד עם קורות החיים שבכרטיס האישי שלכם. אם תרצו לקיים פגישה אישית עם ראש הצוות, לחצו על אייקון Project Manager שיפתח את כרטיס הביקור של ראש הצוות ויאפשר להיכנס לחדר פגישה בלחיצה על כפתור ה-Meet Me. ראש הצוות, הוא או היא, יחליטו האם ההצטרפות שלכם לצוות היא מתאימה והם שיחזרו לכם תשובה. הצוות שיורכב הוא שיתחרה בשלושת ימי ההאקתון. במשך 50 שעות, בין ה-23 ועד ה-25 במאי, יפתח את המיזם ויפיק סרטון קצר בין 2 דקות, אשר יציג את העבודה שנעשתה לשופטות ולשופטים. ביום ה-25 לחמישי, בשעה 10 בבוקר, יש להגיש את הסרטון לצוות שופטי חצי הגמר, שיבחרו את 7 הצוותים שיעפילו לגמר. תחרות גמר ההאקתון תארך בבית הנשיא, ביום 25 לחמישי בערב, ושם יבחרו 3 הצוותים הזוכים שגם יזכו בפרסים יוקרתיים ובליווי לפיתוח המיזם והפיכתו למוצר מדף אמיתי. בהצלחה, פורום מיכל סלע וגוגל.